שלום ברכה אשר הקדוש ברוך הוא יתנה לכם ברכה והצלחה ובריאות כנרצון אז ברוך השם דיברנו הרבה על הנש של חנוכה הנש של השמן שזה הנש של הנשמה שברוך השם עם ישראל לא התבולל והסברנו מדוע היוונים לא החריבו את בין המקדש ובשבילם זה להכניס ספקות ליהודים. זה החורבן הכי גרוע. כשיהודי הוא חי בלי נשמה עם ספקות. עכשיו שאלה היא, מה עם הנשים? האם לנשים יש חלק בנס של חנוכה? סיפרנו על החשמונאים, אבל מה עם הנשים? אנחנו יודעים שהנשים... כשהנרות של חנוכה דלוקות, אסור להם לעבוד. כי גם הם היו חלק מהנס הזה. ולפי הסיפור שאני אספר לכם, אפשר לראות שהנס של חנוכה הוא התחיל מהאנשים. חז"י מספרים ש... פעם אחת ידוע לכם ש... שכל אישה שהייתה צריכה להתחתן יום אחד לפני החתונה שלה היו צריכים לקחת אותה לאיזה קצין יווני והיה איתה כל הלילה איזה עונש איזה יסורים עד כדי כך שהיהודים לא היו מחתנים את הבנות שלהם כי ידעו מה יקרה להם אז היו הולכים לאיזה מקום שאיפה היו עושים חתונה בצנעה בלי שאף אחד ידע? אבל אם היוונים ידעו מזה, יהרגו אותם. רצו לי, ממש לייסר אותם. רצו לייסר אותם, כי היוונים אכפת להם. אין, אין אסלאם אשת איש, השם ישמור. אז פעם אחת הבת של מתציה כהן גדול, הייתה צריכה להתחתן. ויעשו כל הסידורים שהחתונה תהיה בצנעה. אבל אם היוונים יעלו על זה, הסכנה היא גדולה. ייקחו אותה ויאנסו אותה ויעשו ממנה כל מה שרוצים. מה עשתה הבת של מצאת יעקב גדול? נכנסה לאיזה חדר ויצאה ערומה ליד כל האחים שלה ואבא. רצו להרוג אותה. מיד שמה עצמך עליה, אמרה, אל תהרגו אותי. זה כואב לכם שראיתם אותי ערומה. לוט לא צנועה. אבל מה תעשו מחר בלילה אם יתפסו אותי היוונים? יעשו ממיני סמארטוט. על זה אתם לא, לא מרחמים. אלא קומו. תעשו משהו. אתם גיבורים. הקדוש ברוך הוא, איש לו, יש לו לתת לכם כוח. אז היא שכנעה אותם, היא חיסקה אותם, וככה רבותיי, יצאו להילחם על נפשם. אז רואים רבותיי שהבת של מתסייה כהן גדול, היא פתחה את הדרך למרד נגד היוונים והסיום שבאו לבית המקדש והדלקו את המנורות וניקו את ההיכל וסילקו את היוונים מארץ הקודש והנס הגדול זה היה, ההתחלה של הנס של חנוכה התחיל מאישה אז לנשים יש חלק גדול בנס חנוכה יש גם סיפור אחר שאחד מספרים על יהודית שגם היא, כשהיוונים הקיפו איזה עיר וכמובן רצו שכל העיר ימירו את דתם והיא יצאה בלילה, הייתה אישה יהודית, הייתה אישה אלמנה יפה והתפללה לה כדוש ראש יציל אותה. היה לה תוכנית בראש. אז פתחו לה השער של החומה והלכה, החיילים היוונים תפסו אותה, אמרה להם, אל תרגעו אותי, קחו אותי לקצין שלכם, אני רוצה להיות השפחה שלו, כי אני יודעת שבסוף הוא ייכנס לפה ויהרגו את כולם, לפחות אני רוצה, רוצה להציל את נפשי. כשהקצין ראה אותה, אישה יפה מאוד, ודאי שמח, מסיעה כזו. אבל אמרה לו, עכשיו אני נידה, תעשי לי טובה כמה ימים, אני כבר בריאה, ותעשי ממני מה שאתה רוצה. הוא האמין לה. בלילה ערפה את ראשו, ולקחה את ראשו, חזרה לעיר, הראיתה להם את הראש שלו, ויצאו משמה, וסילקו את היוונים משמה. אז עוד פעם, האישה לקחה חילי גדול בזה. רבותיי, העיקר והעיקר והעיקר זה הנשמה. אז כמה אנחנו צריכים לחזיק את הנשמה שלנו. האוכל של הנשמה שלנו זה התורה, התורה קידושה. כמו שאומר אריזה לקדוש, הגוף לא יכול לחיות בלי אוכל. מה עם הנשמה? הנשמה, היא לא יכולה להתקיים בלי אוכל רוחניות. תורה. הקדוש ברוך הוא יתן לכם ברכה <תודה> והצלחה, <תודה> ונזכה כולנו לבאת מי שיצגנו במהרה בימינו, אמן.